pasada. זורק, שבע זרק. שבע עשרה זרק. שבע, שבע זרק וגול, שבע גול. שבע עשרה זורק וגול. חמש עשרה. חמש, זרק וגול. שבע זורק וגול. שמונה עשרה זרק. חמש עשרה זרק. חמש עשרה זרק וגול. תשע, תשע זרק. עשרים ואחד, זרק. תשע, זרק וגול. תשע. שבע. שבעים. מספר שבעים, זרק וגול. מספר שבעים. תשע. עשרים ואחת זרק. עשרים ואחת זרק וגול.
שלוש זרק. 17 זרק. 17 זרק.